איגרת יוחנן הראשונה. איגרת יוחנן הראשונה, א'. את אשר היה מראשית, את אשר שמענו, את אשר ראינו בעינינו, אשר היבטנו בו וידינו מיששו אותו על אודות דבר החיים, והחיים נגלו ואנחנו ראינו, והרינו מעידים ומודיעים לכם את חיי העולמים אשר היו אצל האב ונגלו לנו. את אשר ראינו ושמענו מודיעים אנו גם לכם, למען תתחברו עמנו גם אתם. ואכן התחברותנו היא עם האב ועם בנו ישוע המשיח. זאת אנחנו כותבים למען תהיה שמחתנו שלמה. וזה דבר הבשורה אשר שמענו ממנו, ואנחנו משמיעים לכם. שהאלוהים אור הוא, וכל חושך אין בו. אם נאמר שהתחברות לנו איתו ונתהלך בחושך, דוברי שקר אנחנו, ואיננו מקיימים את האמת. אבל אם נתהלך באור, כמו שהוא באור, כי אז התחברנו זה עם זה. ודם ישוע המשיח בנו מטהר אותנו מכל חטא. אם נאמר שאין בנו חטא, מתאים אנו את עצמנו, והאמת איננה בנו. אם נתוודה על חטאינו, נאמן הוא וצדיק לסלוח לנו על חטאינו, ולטהר אותנו מכל עוולה. אם נאמר שלא חטאנו, לחוזב שמנו אותו, ודברו אינו בנו.